אזרחי, בעצם הצגה על החיים שלהם. אני אומר, נכון? נכון. אז תגיד, אתה המלך, עוד פעם. אתה המלך. כשזוהר בחדר המעצר רגע לפני ההתאבדות הידועה מראש, הקהל יודע שסוף ההצגה הקרוב, באולם מתחילה שירה ספונטנית, רק בשורה 5 יושב גילי ארגוב ובוכה. גילי בן 37, 5 שנים יותר מבוגר מהגיל שבו זוהר התאבד, בוכה על אבא, על החיים וקצת על עצמו. בסוף קלטתי אותו, הכי מרגש. זה זוהר קטן, זה זוהר. מבחינתי זה האנרגיה הכי זוהרית שאפשר לקבל עדיין בעולם הזה. אני מביא את אנרגיה לדמעות, אני ממש עשה לי לבכות. חיבר אותי לאותה תקופה, זה קשה, זה מאוד קשה, קשה לי גם לדבר על זה עכשיו. כבר שנים שהוא נלחם בסמים, כמו אבא הוא נכנס ויצא ממוסדות גמילה, כמו אבא הוא מבטיח שוב ושוב להפסיק, ושוב נופל מחדש. הגעתי לתחתית, אני מרים ידיים גבוה גבוה, סמים מביסו אותי, אני די. בתקופה הנקייה שלו הוא חזר להופיע, הספיק להתחתן, להביא ילד לעולם, ואז חזר לסם, ולאמא שעברה את הכל עם זוהר, ועכשיו איתו. ברכה שהייתה נשואה למלך, ברחה מהארמון, מהאלימות, מהסמים, וקיוותה לבנות לעצמה חיים נורמליים. אנחנו קצת עמוק. קצת. רק אין לי את הקול שלך. אתה זוהר, תפסיק לבגוד. זהו. שיחלת נהדר, 10, ושאר מדהים. תודה רבה. למדת את הדבות, תצא ממנה אחרי הצגה. עוד פרחי אהבתנו, כסופים הם, חורקים הם, יפים היה. גילי ארגוב מבטיח שהוא נקי עכשיו. עכשיו תראו, גם היום אנחנו בוחנים לרגע את בקיאותכם בביצה התובענית שלנו, נראה לכם שני אנשים כעת שמבלים באירוע נוצץ שקרה לו מזמן. מה שאתם צריכים לעשות זה רק למצוא את הפרט הביוגרפי שמקשר בין שתיהן, שתי דוגמניות היום, שלי גפני בעסקי האיפור, חן יני משחקת בבורר. מה משותף? כנסו לנענה 10 התשובות שם, צריך לבחור כדי לזכות בפרס השווה שלנו. עגילי זהב מהקולקציה החדשה, מתנת H-Turn, המביאה לכם...